מה קורה כולם? זה ניב שחגג השבוע יום הולדת. רציתי להגיד תודה לכל מי שאמר לי מזל טוב, הברכות שלכם ממש ריגשו אותי וחיממו את ליבי. השנה לכבוד היום הולדת קניתי לעצמי מתנה. הלכתי לפרופסור למוזיקולוגיה בעל שם עולמי, שלקח את כל השירים שאני הכי אוהב בעולם, כל הפנטרה, פריימוס, אהוד בנאי, אתם יודעים, והכניס אותו למכונה עם אינטליגנציה מלאכותית שהפכה אותו לשיר המושלם ביותר בשבילי עם כל הסגנונות שאני אוהב לכבוד היום הולדת. אז שוב תודה ותהנו. שמעתי שיש חיים הולדת, מה תמיד לב יא אפס, מה חוכמה להיוולד.